טוב, אני רוצה לעבור איתכם עכשיו בשיעור הזה על מה שנקרא ההגדרות הכלליות, וגם הגדרות ספציפיות ב-Chat GPT. אז אם אנחנו הולכים פה, לאיפה שהשם שלנו כתוב כאן, נותנים לחיצה, יש לנו פה את Customize Chat GPT. ברגע שלחצנו, אוקיי, נפתחים לנו פה כל מיני הגדרות, בואו נעבור על זה לאט לאט. יש פה What should ChatGPT call you? אז אתם יכולים לכתוב פה את השם שלכם. בנימין שמש. מה אתם עושים? מה המקצוע? אני עוסק בשיווק דיגיטלי והרצאות בנושא בינה מלאכותית. אופציה שלישית. פה באופציה השלישית אתם בעצם אומרים לו איך אתם רוצים שהוא ייתן לכם את הסוג של התשובות שלו. תשובות מקצועיות, תשובות ברשימה, בשפה מקצועית, בשפה הומוריסטית. איך אתם רוצים שהוא בעצם ייתן לכם את התשובות? ויש לכם פה גם אפשרות להוסיף באופן אוטומטי אופציות שכבר מוגדרות מראש, opinionated, דעתני, אוקיי, encouraging, שפה שמעודדת, ופה יש לכם אפשרות להוסיף דברים נוספים שהייתם רוצים שהוא ידע עליכם, תחביבים וכאלה. למה כל זה טוב? זאת אומרת, אם אתם רוצים שהוא ילמד עליכם וייתן לכם את התשובות עם התאמה אליכם, זאת אומרת, אתם כותבים מאמר והוא יודע בבקאנד שלו בראש שאתם עוסקים בשיווק דיגיטלי, אז הוא יתאים את המאמרים או את התוצאות למי שאתם. אגב, זה לא חובה, זה משהו שהוא אופציה. אני לא עושה את זה, כי אני משתמש בצ'אט לכל מיני סוגים שונים של עבודות, אז אני לא רוצה שהוא יתביית על אפיון אחד, אבל אם אתם עושים רק דבר אחד איתו, אז זה יכול לעזור, כי זה ממקד אותו על מי אתם בעצם ומה אתם רוצים לעשות. יש פה את ה-Advanced מתקדם. ב-Advanced בעצם אתם יכולים לחבות או להדליק פיצ'רים של Chat GPT, חיפוש באינטרנט. ברגע שאני לוחץ פה מוריד תביא, לא יהיה לי את האפשרות הזאת. דלי זה התמונות. אם אני מכבה את זה, אני לא יוכל לייצר פה תמונות. קוד, כתיבת קוד, וקנווה זה העורך תוכן הפנימי שלו, שאנחנו נעבור עליו בנפרד. ואם סיימתם פה את הכל, קודם כל את זה תשאירו כל הזמן דלוק את כולם, אין סיבה לכבות אותם. ברגע שסיימתי אני עושה סייב, ואז זה נשמר, ואני יכול לשים לו פה, לכתוב לו, תכיל את זה החל מצ'אטים חדשים, משיחות חדשות, או שאני יכול לכבות את זה גם לגמרי, אם אני לא רוצה שהוא ישתמש בזה. אז בואו רגע נמחק את זה. אני לא רוצה, זה לא רלוונטי כרגע, אבל זו אפשרות שקיימת. עוד דבר שיש בסטינג פה למעלה, יש את ה-Customize Chat GPT. אוקיי, זה היינו. Settings. אוקיי, ב-Settings יש לנו את ה-General. אל תיגעו פה בשום דבר, חוץ מהשפה, אם אתם רוצים שהוא יעבוד איתכם רק על עברית או שפות אחרות, אבל בעיקרון זה אוטו-דיטקט, זה אוטומטית באיזה שפה אתם כותבים לו. ויש לנו פה ב-Personalization Custom Instructions. מה שזה אומר, אם אנחנו נלך פה כרגע זה על on, זה מביא אותנו לאותו מקום שהיינו מקודם,
והממורי בעצם אנחנו יכולים לכתוב לו פה מה אנחנו רוצים מבחינת הזיכרון שהוא יזכור עלינו, ואני אראה לכם איך עושים את זה. עוד דבר שיש פה, Data Controls, מה זה אומר? אם אנחנו רוצים שהוא ישתמש בכל השיחות שאנחנו עושים איתו כדי לשפר את עצמו, ובעצם לחלוק את המידע עם ChatGPT, ובעצם עם OpenAI, עם החברה שבנתה אותה. אז אם אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים שהכל יישאר פרטי, אנחנו נכנסים פה לארון ופשוט מכבים אותו. מכבים אותו ועושים done. ואז הוא לא ישתף את המידע שאנחנו יוצרים איתו עם אחרים. אז אם אני חוזר חזרה לצ'אט, וכותב לו, אני רוצה להציג את עצמי, שמי בנימין שמש, בן 51, עוסק בשיווק דיגיטלי. נותן Enter, אוקיי? שימו לב מה קורה פה. אוקיי, אמר לי נעים מאוד. איזה כיף להכיר אותך, בלה בלה בלה. אבל פה, שימו לב, יש את ה-Memory Update. זאת אומרת, הוא הכניס את זה לזיכרון, ומעכשיו הוא זוכר והוא יודע מי אני. אם אני אלך פה חזרה למעלה, ל-Settings, בדאטה קונטרול, לא, זה היה פה, ב-Personalization, יש פה את ה-Memory, אם אנחנו נלך ל-Manage, אז אנחנו נראה שהוא הוסיף את השם, את הגיל ואת ה-Occupation. וזה משהו שנשמר אצלו בזיכרון, אני חושב שזה נחמד, זה יכול לעזור. ואם אנחנו לא רוצים את זה, פשוט מוחקים את זה פה. Clear Memory זה שפשוט מוחקים פה אחד-אחד. אז זה לגבי ההגדרות. שוב פעם, נכנסים פה למעלה, Customize ChatGPT, כותבים לו מה אנחנו רוצים, מי אנחנו, איך אנחנו רוצים שהוא יאפיין את השיחות, באיזה שפה לענות לנו. באדוונס יש לנו את כל האפשרויות, כל הפיצ'רים לכבות או להדליק, ואם אנחנו רוצים שזה יתחיל לעבוד מצ'אטים חדשים, או לכבות את זה לגמרי פה. אז זה לגבי ההגדרות של הכלליות של ChatGPT. מעבר לזה אין כרגע מה להתעסק בהגדרות נוספות, ובואו נעבור לשיעור הבא. תודה.